שלום למאזינים, שלום הרב אמנון. שלום וברכה. הרב אמנון, אנחנו מתחילים פרשת לך לך, מתחיל מהפירוד בין אברהם ללוט. אברהם מציע את הפירוד הזה כשלא ברור מה בדיוק הוא מציע בפירוד, ולוט במפתיע בוחר בסדום למרות שאנשיה רעים וחטאים. מה קורה פה? כן, הייתי אומר, עברנו בחירות השבוע, אז הפעם הראשונה שמישהו היה צריך לבחור בין שמאל לימין, זה היה לוט. הוא אמר לו, אם השמאל בימין, אם הימין והשמאלה, תבחר בין שמאל לימין. ולוט באמת בוחר בחירה קצת מפתיעה בסדום, כשהנימוק הוא וירד את כל כיכר עדן כי כולה משקה. העובדה שכיכר עדן כולה משקה, וזה למרות שאנשי סדום רעים וחטאים להשם מאוד, דומני שזה סוג של טראומה, או פוסט טראומה של לוט מהסיפור של הרעב. אברהם בפרק הקודם מגיע לארץ, ואז ויהי רעב בארץ, ויורד למצרים, ויש שם הצרות ודברים קשים. ואז הם חוזרים חזרה לארץ. ובעצם יש כאן איזשהו הבדל, כשיש רעב בארץ יורדים למצרים, זה כאן, זה חוזר עוד פעם בהמשך, שיצחק רוצה לרדת למצרים, השם אומר לו לא לרדת למצרים. למה מצרים? למה במצרים אין רעב? כי מצרים, כפי שנאמר עכשיו, כי כולה משקה על סדום, אבל כגן השם, כארץ מצרים. מצרים יש לה מאגר מים טבעי, היאור, הנילוס, וגם כיכר הירדן לפני שחטא השם את סדום את עמורה אף היא הייתה כגן השם כארץ מצרים. ולא תאמר, למה לי לגור בארץ שבה יש רעב מדי פעם וצריך ללכת ומי יודע לאן? עדיף לגור במקום שיש בו מים באופן קבוע, ואז אין שום בעיה. אבל הדבר המעניין שבאמת אברהם בכלל לא הציע ללוט ללכת לכיוון סדום. הוא הציע לו שמאל וימין. כידוע לנו, שמאל וימין בתנ״ך הם צפון ודרום, שנאמר בכמה וכמה פסוקים, צפון וימין אתה בראתם. זאת אומרת, אברהם אמר ללוט, בוא תישאר על גב ההר, תלך צפונה או דרומה ואני אלך לצד השני. אבל לוט בוחר בחירה עקרונית לסטות מהקו הזה וללכת מזרחה. ומה שמתברר זה שדווקא שתי הארצות הללו, סדום ומצרים, ארצות שכולן משקה, בסופו של דבר הופכות להיות לסמל התועבות, אנשי סדום רעים וחטאים להשם מאוד, ומצרים, תועבות מצרים, כי מי שחי במקום שבו יש מים בלי הפסקה, אז הוא לא מרגיש את התלות בקדוש ברוך הוא, וזה מביא לתחושת גאווה ועוצמה שמביאות בדרך כלל לחטאים שבין אדם למקום ולאדם לחברו, כפי שקרה לסדום ולמצרים. ארץ ישראל, כידוע לנו מספר דברים, פרשת עקב, לא כארץ מצרימי, והיא ארץ שעיני השם אלוקיך בה תמיד מראשית שנה ועד אחרית שנה. דווקא ההזדקקות למי שיושב על ההר, שבאופן קבוע נזקק לחסדי השם, היא זאת שמצמיחה אנשים יותר עם תודעת נמיכות קומה כלפי הקדוש ברוך הוא. זה מה שביקש אברהם שיקרה ללוט, ולוט בבחירה שלו לא לחיות בתלות במים, כמעט שילם על זה מחיר כבד כשהוא הלך לשבת לסדום וכל מה שקרה בהמשך. אי אפשר שלוש הערות קצרות. ראשונה, שמה שאתה אומר מאוד מתאים לזה, שהשבוע התחלנו להגיד ותן תל ובתר לברכה. נכן. הערה שנייה, אברהם ולוט, בשלב הזה עדיין אברהם ולוט, נמצאים שם באותו מקום בין בית אל ובין העי. ושם הוא אומר לו, עם השמאל וימינה ועם הימין והשמאלה, או אתה צפון, אני דרום או להפך. וזה מעניין ששם בדיוק במקום הזה הייתה התפלגות הממלכה, בין שמאל לימין, בימי רחבעם וירובעם. כלומר, רחבעם לקח את כל מה שמהר בעל חצור, כלומר, בין בית אל ובין העי ודרומה,
בנימין ויהודה, וירובעם לקח את כל מה שמצפון. כלומר, זה אומר לנו שארץ ישראל יש בה כנראה איזה מסורת עתיקה של יכולת לחלק בין צפון לדרום ולתת לשניים, אבל מצד שני זה אומר על אברהם ולוט, שאברהם לא התכוון שהם יהיו שני עמים, אלא שהם יהיו שני שבטים, ממש כמו יהודה וישראל. והערה האחרונה לדברים שלך, שלוט הלך מזרחה, הפסוק אומר, וישא לוט מקדם. משמע, וכך הבין רש"י טוב, לא היה כלומר, שהוא נסע ממזרח למערב. כלומר, כאילו לוט הלך מערב, אבל אנחנו רואים פה את הכל, שוודאי לוט הולך מזרחה. אז מה זה וישא לוט מקדם? אני מבין שהכוונה, התורה לא מדברת על נקודות, היא מדברת על שטחים. ארץ ישראל, לוט עבר את הירדן, כלומר הוא יצא מארץ ישראל, בצד המזרחי שלה, הוא נסע מקדם, כלומר מהשער המזרחי של ארץ ישראל, ומי שיוצא מקדם הולך עוד יותר מזרחה כמובן. וזה כמובן מזכיר לנו גם את דור הפלגה, והיא בנוסעה מקדם, ועוד כל מיני דברים מהסוג הזה, גם קין וכו'. גם בגן עדן מקדם. ודאי, ויש כן מקדם לגן עדן את הקרובים. יפה הזכרת, תמיד השער במזרח, ממש כמו בבית המקדש, ויוצאים ממזרח, כשאתה יוצא מן המקדש, אתה יוצא מן המקדש מן המזרח, ואתה יוצא מזרחה כמובן. זה מן המקדש, וכאן זה גם מארץ ישראל, וזה מה שקורה אצלנו. אכן, בעזרת השם, שנזכה לבחור בחירות נכונות. בחירות נכונות, כן, נכון, אמת ויציב. שבת שלום ומבורך.